מה אם היו לכם משקפיים שהראו את העולם בדיוק לא כמו שהוא? שהופכים חברים לאויבים, ביקורת קלה לקטסטרופה, ואת הדימוי העצמי שלכם לסיוט. הייתם מרכיבים אותם? אם היה לכם פעם יום רע, או שהרגשתם דכדוך, רוב הסיכויים שהרכבתם משקפי מחשבה שמעוותים את המציאות על ידי מה שנקרא עיוותי חשיבה. באמצעות הכחדה או הפחתה של המחשבות הלא בריאות האלו, אתם יכולים לשנות את מצב הרוח שלכם ואת חייכם באופן משמעותי. בסרטון הזה נחלוק את הידע העדכני לגבי עיוותים קוגניטיביים או בעברית עיוותי חשיבה. מה הם, איך הם משפיעים עלינו ואיך להתמודד איתם. קוגניציה היא תהליך מוחי או מחשבה. עיוותים קוגניטיביים מגיעים מהתחום הטיפול הקוגניטיבי-התנהגותי. גישת הטיפול הזו מתמקדת בשיפור החיים באמצעות שינויים במחשבות, אמונות והתנהגויות. דוקטור דיוויד ברנס, שקידם את גישת הטיפול הזו, מסביר. כשאתם מדוגעים, המחשבות השליליות האלה, אני לא טוב, אני לוזר, מה לא בסדר איתי, לא הייתי צריך לפשל, אני צריך להיות יותר טוב ממה שאני. המחשבות האלה אינן מחשבות מציאותיות. הן מעוותות. זכרו שאלה לא המקרים עצמם, אלא המחשבות שלכם שמעציבות אתכם. ברנס מגדיר 10 עיוותי חשיבה מרכזיים, שקיבצנו כאן כדי לפשט. הראשון הוא שאנחנו מכלילים יותר מדי. תקרית אחת קטנה הופכת למצב קבוע. כישלון אחד יוכיח שאנחנו תמיד נכשלים. הטעויות של בני הזוג שלנו מעידות על כך שהם תמיד התנהגו כך. כך נוצרת חשיבה של הכל או כלום, שבה אנחנו מצמצמים את עצמנו או אחרים לקיצוניות של רק טוב או רק רע. הצלחה מוחלטת או כישלון גמור. בלי מקום להבדלים קטנים או לצמיחה. אנחנו מדביקים תוויות חונקות כמו כל הגברים הם אנוכיים, או כל הנשים הן ערמומיות, שמובילות לביטול וחוסר אמונה בדעות ובחוויות של אחרים. שנית, אנחנו עושים סינון מחשבתי ורואים רק את הצד השלילי. אנחנו מתמקדים בציון אחד גרוע, במקום בכל הציונים הטובים. אנחנו לא מפסיקים לחשוב על הדברים הרעים שבני הזוג שלנו עשו, במקום להיזכר כמה הם אוהבים אותנו. אנחנו לא מחשיבים את החיובי, והופכים דברים טובים לרעים. אנחנו מניחים שמחמאות הן סוג של התחנפות מניפולטיבית, ולא ביטוי כנה של הערכה. שלישית, אנחנו קופצים למסקנות. אנחנו קוראים מחשבות ומדמיינים באופן שגוי שאחרים חושבים עלינו באופן שלילי. אנחנו מנבאים עתידות וצופים רק תוצאות רעות. אנחנו הופכים דברים לקטסטרופות, ומאמינים שריב אחד עם בני הזוג ייגמר בזה שנמות לבד ברחוב. אנחנו מייחסים לעצמנו דברים רבים, ומניחים שאנחנו אשמים ברגשות ובהתנהגות של אחרים, כמו להאמין שאנחנו גרמנו למצב הרוח הרע של חבר, כשזה בכלל לא היה קשור אלינו. העיוותים האלה משבשים את הקשרים, המוטיבציה, האהבה העצמית והאושר שלנו, ומטביעים אותנו בלחץ מיותר. אנחנו יכולים להיעזר בטיפול קוגניטיבי התנהגותי כדי להסיר אותם, או להתחיל בשינויים קטנים ופשוטים. תחילה בלהיות מודעים למחשבות האלה באמצעות מטה-חשיבה, שמשמעותה לחשוב על המחשבות שלנו. ובהמשך לזהות ולהפריד בין עיוותי המחשבה למי שאנחנו. שנית, לאפשר לגוונים של אפור, ולהימנע מאמירות מוחלטות כמו תמיד ואף פעם. להימנע מתוויות כמו עצלן או גרוע. ולתת לצמיחה לעשות את המהלך הטבעי שלה. להאמין שאנחנו יכולים להשתנות, ושתקרית רעה אחת לא גוזרת עלינו חיים שלמים כאלה. שלישית, להקדיש זמן שווה לחיובי. אם אתם כועסים על בני הזוג, יזכרו גם ב3 דברים חיוביים שהם עשו. אם הפרויקט שלכם נכשל, הזכירו לעצמכם הצלחות קודמות. אל תיתנו רק לשליליות להיות המוקד. רביעית, בדקו את המציאות לפני שאתם קופצים למסקנות. למרות שזה לא קל, שאלו אנשים מה הם חושבים. ואז האמינו להם וחישבו על תרחישים חיוביים בנוסף לאפשרויות הרסניות. המסיבה יכולה להיות גם כיפית ולא רק משעממת. זכרו שאתם לא הגורם העיקרי להתנהגות של אחרים. שאלו חברים למה הם במצב רוח רע, במקום להניח מראש שזה בגללכם. זיהוי והסרה של עיוותי חשיבה משפרת את החיים שלנו. אנחנו יכולים לבחון את המציאות כדי להסיר לחץ מיותר. אנחנו יכולים להקדיש זמן שווה לחיוביות, ואנחנו יכולים לסגל זווית ראייה רחבה, ולקבל את עצמנו ואחרים כראויים לאהבה וקבלה. המחשבות שלנו משפיעות על הרגשות וההתנהגות שלנו. אם החשיבה שלנו מעוותת או מוטה, הרגשות וההתנהגות שלנו יהיו גם. אנחנו יכולים ללמוד לזהות את העיוותים האלו ולהימנע מהם, כדי לשחרר את עצמנו ולצמוח.